אנחנו משאל עם, 6:30 בערב, תמיד איתכם, עם העם, שומעים את כל העם, לא דרך הסוקרים ולא דרך המתווכים, אנחנו שומעים את כולם ישירות, זה הכוח שלנו וככה אנחנו רוצים ואוהבים, והיום אתם יודעים משאל עם איך לא תעסוק, שביום שלישי הקרוב הבחירות בארצות הברית, זה קורה, הפעם זה סופי, זה לא סקרים, זה הבחירות עצמן, מהתוצאות האמיתיות, תוצאות אמת ביום שלישי באמריקה. זה נשמע שזה רחוק, ואולי רחוק מאיתנו, אבל זה מאוד משפיע וחשוב כאן במדינה שלנו. האם זה יהיה ביידן מהדמוקרטים, או טראמפ מהרפובליקנים? לא יודעים עדיין, הבחירות מגיעות, ואנחנו רוצים לשאול כאן את התל אביבים, את מי הם מעדיפים, מה הם חושבים, מי יזכה, ואיך זה ישפיע עלינו כאן בישראל. משאל עם, עם ציון כמובן, וההחלטה לנשיא ארצות הברית, שיקום ביום שלישי הקרוב. אז בוא נשאל את העם. מה הוא חושב על הבחירות האלו? מעברון ומתחילים. ואנחנו כאן עם אושרי, מה שלומך? מה נשמע? יום שלישי הולך. הבחירות בארצות הברית, זה לא יעזור כלום, זה קורה, זה לא סקרים, זה כבר תוצאות אמת. מה קורה? זה או ביידן או טראמפ. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אני פה, אני שואל את השאלות, אתה עונה על התשובות. אני אומר טראמפ. למרות הסקרים? כן. אתה חושב, אתה בעדו כמובן. אתה חושב שהוא יזכה גם? כן. אתה חושב שזה ישפיע עלינו אם הוא לא יזכה? אני מאמין שכן. מה זה אומר? כי שהוא היה, שהוא נבחר. שהוא עדיין. שהוא עדיין, ראינו תוצאות ושינויים לטובתנו. ראינו מה... ואם הוא לא יהיה, הוא יהיה ברוך. אני מאמין שלא יהיה את הטוב שראינו כל ההסכמי שלום, כל מה שאנחנו רואים שהוא מדבר בעד היהודים, ואוהב את ה... זאת אומרת, מבחינתנו הוא חייב לזכות, אה? מבחינתי, כן, ומבחינת גם, כן, מבחינת כל... זה הבחירות האלה ממש משפיעות עלינו, צריך לראות את זה כאילו אנחנו רואים את הבחירות שלנו. אני מאמין שכן, לגמרי. עד כדי כך. כן. ולמה אתה חושב לזכה למרות שהסקרים אומרים הפוך? כי אני חושב שבסופו של דבר... טראמפ, אני חושב, הוא האיש שיווק הכי גדול שהיה עד היום. יודע את העבודה. יודע את העבודה לגמרי. מה שהוא עשה פעם שעברה, אני מאמין שהוא עשה גם הפעם. יש עליו... הוא הלך, הוא התמקד במקומות, איך שאומרים, שאף אחד לא חשב עליהם. המיעוטים שם, והם אלה שהביאו לו את הקולות והעלו אותו. אתה מכיר אנשים שבעד ביידן? כן. כן? בצערי. באמת? מה הם אומרים? מה הם מסבירים? למה? איך הם מנמקים את ה... הם אומרים שטראמפ הוא לא מתאים להיות נשיא. לא רואים אותו כאילו... ואיך הם מסבירים על כל מה שקורה עם ישראל וכל הקשר עם ארצות הברית? הם לא מפחדים שזה ייגמר? אולי הם לא מסתכלים על החצי כוס המלאה. וואלה. טוב, אתה אומר שיהיה בסדר. אני יכול להירגוע. אושרי. ואנחנו עכשיו עברנו לסרה, שעברה פה במקרה בשוק הכרמל בתל אביב. סרה, מה קורה? זה במקרה. מה, למה? מה את עושה פה? אני צריכה לקנות משהו בתל אביב, אז עברנו דרך... איפה את גרה? לראות מה קורה. רחוק? בעיר הכי מוקסה, בני ברק. אין כמו בני ברק. אין על בני ברק. אני לא חרדית. רגע, אני אתרחק קצת, סליחה. בסדר, לא, בסדר. את גם יכולת חרדית ולהתקרב. לא. כן, תגידי לי רגע, שרה, השאלה, לא על בני ברק, על משהו אחר לגמרי. ביום שלישי, אוטוטו, ממש הבחירות בארצות הברית עם בין ביידן לטראמפ. לא, עזוב אותי מהבחירות. מילה קטנה, מי צריך לזכות? מי את רוצה שיזכה, נו? קרונית... לא אכפת לי שטראמפ ילך, אולי סוף סוף יהיה פה טוב. שיקח את טראמפ ויצא. כן, שילך לו. את בעד ביידן? את דמוקרטי? לא, אני דמוקרטית, אבל לא... אז למה לא טראמפ? כי הוא לא נראה לך רציני. כי הוא מתערב לנו יותר מדי במה שהולך פה. אבל שמי, הוא הביא דברים יפים, האיש. אי אפשר לזלזל בו. מה הוא הביא דברים יפים? שגרירות בירושלים, הסכמי שלום. מה אני אעשה איתה? קשר טוב עם ארצות הברית. מה אני אעשה בדיוק? אז זה מה אתה עושה, תשמע, זה בכל זאת. תשמע, אני באמת לגבי טראמפ או ביידן... רמת הגולן? רמת הגולן היא שלנו כרגע, לא, זה לא משנה. עכשיו. תשמע, הוא עשה כמה דברים, הוא אהב אותנו יותר משאר הנשיאים. לא צריך אהבה, אני, מה שמפריע לי אצל טראמפ, שהוא מגבה את ביבי בכל דבר, וביבי עושה פה בלגנים במדינה. אז אם יהיה ביידן, יהיה בלגן, לא יהיה בלגן. אני חושבת שאולי קצת, תהיה קצת יותר ענווה, והדברים פה התנהלו קצת יותר טוב. מה שקורה פה במדינה כואב לי. אני עליתי לארץ בגיל מאוד מאוד צעיר, בגיל 5. כן. עברתי פה הרבה מאוד מלחמות. מה שהולך פה זה זוועה. תסתכל, תסתכל.
אני לא יודעת איך האנשים האלה פה, באמת, בעלי הדוכנים לא יוצאים פה, ושורפים את כל ה... אני לא יודעת, באמת, אין להם מה לאכול. תקשיב, מה שהולך פה במדינה זה קטסטרופה. ילדים לא לומדים בכיתות א' ב', אין להם מחשבים, אין להם רשת אינטרנט, אין להם שום דבר, ומחלקים פה כל מיני כספים למענקים לאנשים שלא צריכים. הכל פה זה כיבוי שריפות, אתה לא רואה פה שום התנהלות נורמלית. באמת, אני מרגישה שאנשים כבר בייאוש, ובגלל זה הם לא עושים כלום, פשוט כלום. אני גרה בעיר חרדית, אני לא חרדית. אנחנו עברנו כבר איזה 4 סגרים, אני לא יודעת על מה. אני גרה באזור חילוני דתי, וגם החרדים שם שומרים, די שומרים על ריחוק ומתפללים בחוץ וכל הדברים האלה. אבל כל פעם סוגרים אותנו מחדש. על מה? ואף אחד לא מדבר. אם יש מישהו שעובר על החוק, הוא מתחתן בחתונות גדולות, או פותח מוסד לימודים, לא יודעת מה שהוא לא עושה. תעצור אותו, מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה משאר האנשים המסכנים האלה? זה לא ייגמר לעולם הדבר הזה. הבנתי, ואת חושבת שטראמפ משפיע על ביבי וזה משפיע על כולנו. כי ביבי מרגיש שהוא מלך העולם, והוא עושה מה שהוא רוצה. אני רוצה לשאול את ביבי באמת, מה הוא סוגר את השוק? יש אנשים שקונים בשוק, לא קונים, לא ברשתות השיווק, שהמחירים שם נורא נורא גבוהים. באמת, יש אנשים שאפילו אוספים בזבל פה אוכל, מה הם עושים עכשיו חודש וחצי? מה האנשים האלה עושים? הרבה מאוד אנשים יש תחלואה, הם קיבלו הוראות גם מרופאים ופרופסורים שהחליטו לפתוח. הרגשה היא שזה לא התנהלות נורמלית ומסודרת. זה הרגשה של בלגן, של כאוס, של ממש כיבוי שריפות. בא איזה טמבל שתסלח לי, אני לא יודעת איך אלה החברי כנסת שלנו. זה עם כל כך חכמים, כל כך הרבה הייטקיסטים, כל כך הרבה אנשים. באמת, זה מדינה עם אנשים חכמים. אני פשוט עובדת ואני רואה את הסביבה שלי שמרוויחים כל כך הרבה כסף ומכניסים כל כך הרבה כסף למדינה. איפה הכספים האלה? ותראה מי מנהל אותנו. 120 חברי כנסת באמת לא חכמים, בלשון המעטה, לא חכמים. העם הרבה יותר חכם מהחברי כנסת שלו. מה את עושה בחיים? אני עובדת בחינוך, אבל אני לא רוצה לדבר על זה, כי אני לא רוצה... את הייתי מיואשת. אני לא מיואשת, אני מאוד אוהבת את המדינה, וזה מה שכואב לי, זה לא רק אני, זה לא אני. אני רואה את הסביבה שלי, אני רואה את האחים שלי, שבאמת, רוב הסביבה שלי, האנשים שאני, בסביבה שלי, במשפחה שלי, עובדים באייטק. באמת, איפה כל הכספים האלה? אתה יודע כמה כספים נכנסו למדינה? הוא מבטיח לנו את האמירויות. מעניין, את הסבתא שלי האמירויות. לא, באמת. זה שלום חשוב, למה את אומרת? מה? למה? היינו מלחמה עם האמירויות? יהיה פה אבל יכול להיות שיהיה פה, אתה טוב לכלכלה. זה מדינה מאוד עשירה. למה הוא לא עושה שלום עם מה זה? למה הוא לא עושה שלום עם זה? מה זה מעניין אותי האמירויות? הם יכניסו, איזה כלכלה? אתה יודע מה? אפילו שיביאו במדינה הזאת, הם יקבלו 30, תאמין לי, 30 בארות נפט, זה לא יספיק. המדינה הזאת יש לה הרבה מאוד כסף, זה סתם שטויות. פשוט יש לנו 120 חברי כנסת שכל היום מבזבזים את הכספים האלה, אני לא יודעת למה. אתה יודע איזה דברים, באמת, שחיתות שהולכת פה. אז את תשמחי שביידן יזכה, אולי יהיה פה שינוי. אני חושבת שאם ביידן יזכה, אז תהיה פה קצת יותר רגיעה וענווה, ואולי סוף סוף ביבי יבין שלא כולם בכיס שלו, לא כל העולם בכיס שלו. אני עוסקת בסוג של אכיפת חוק, אוקיי? האנשים הפשוטים אומרים לי, עכשיו, למה שאנחנו מפחד בכלל מהחוק? מה יש לנו לפחד מהחוק? ביבי אמר שבתי המשפט לא צודקים. הם אומרים לי, אנחנו שמים פס על החוק. שזה בחיים לא היה. אין התראה בכלל. אבל יהיה טוב, בעזרת השם. כבר טוב, שרה, כבר טוב. טוב, ואני אוהבת את המדינה שלי. והנה ביידן אחד לביידן, כל אחד לביידן. ואני אוהבת את המדינה הזאת, אמן. רק שהמדינה הזאת... חבל על הזמן, צריכה פה מישהו שינהל אותה יותר טוב. בעזרת השם, זה יקרה וזה קורה. יש לנו גם את ביידן אחד. תודה רבה לשרה. ודוד איתנו עכשיו. דוד, מלך ישראל. הנה, דברים רונן, רונן יודע הכל. רונן זה... בדיוק. דוד, מה שלומך, צדיק? מה אתה עושה? קודם כל, העובדה שאני לא מסתפר, משגעת אותי. אתה הסתפרת דווקא, נראה לי, אתה נראה מצוין. הסתפרתי. דוד, מה אתה עושה פה? מה, הלכת להסתפר? קודם כל, אני מוקסם, הזוגיות שלך... ברוך השם. אשתך יקרה, וילדים וזה. גם היא מוקסמת. אני כל הזמן שואל את עצמי,
איך הם מסתדרים? איך הם מסתדרים? כלכלית, ממה הם חיים, ממה זה? אשתי עוזרת לי, יש לה המון כסף לאשתי. שתמעתי שאתה גבר מוכה, זה נכון? מה? שמעתי שאתה גבר מוכה, סתם. כל פעם שהיא מרביצה לי, אני משלם לה, וככה היא עשירה ואנחנו חיים. תגיד לי, יקירי, אתה מכיר את טראמפ וביידן? מכיר, יש בחירות, אתה יודע, זה קורה אותו. כן, שמעתי עליו. מי יזכה ובעד מי אתה, ומי צריך לזכות לדעתך? ברור שבעד טראמפ. הנה, עכשיו אתה פה בחורה, אמרה שהיא רוצה שביידן יזכה. אין לי מושג מזה ביידן, לא. הוא בדמוקרטים. לא, קראתי קצת עליו, אבל טראמפ, כאילו טראמפ... למה טראמפ צריך לזכות? טראמפ בצד של ישראל, אז בצד של ישראל, אז אנחנו עם טראמפ. ואם הוא לא יזכה, זה יכול להיות מסוכן לנו? ישפיע לנו? טראמפ בצד של ביבי, אז אנחנו עם ביבי, מה זאת אומרת? ואם אבל טראמפ לא יזכה, מה זה אומר לגבינו? מה יקרה לנו פה? אין לי מושג, אני לא מכיר טוב את ביידן. הבנתי. לא יודע, אין לי מושג. אבל אתה חושב שטראמפ יזכה? אני מקווה שהוא יזכה, מאיפה אני יודע? אני מקווה מאוד שהוא יזכה. הוא טוב ליהודים. קראתי קצת על ביידן, נראה לי שהוא לא, הוא לא רע ליהודים, הוא לא כזה רע, אבל... הוא גם לא כזה טוב. אבל טראמפ הכי טוב. הכי טוב טראמפ. הכי טוב, לדעתי. כן. מה אתה עושה בחיים, צדיק? מסתובב בשוק. מחפש עבודה? הנה, מצאתי... מה זה? מצאתי כיסוי לקיור. יופי, זה הכל? יש לך ילדים, משפחה? יש לי ילד יקר, כן. יפה. תשמע, אני רוצה לאחל לך המשך חיים טובים ומאושרים. תודה רבה. כיף לראות אתכם. תודה רבה, דוד. טוב שחזרת בתשובה. אמן. תזכה גם אותם. אמן, תודה דוד. יאללה, כשיהיה טראמפ יזכה. אתה אדם מקסים. תודה, גם אתה, דוד. מסור דש לטראמפ. אני מסור דש לטראמפ, אני אפגוש אותו שבוע הבא. רבותיי, פרסומות, חוזרים עם עוד שאלות, עם עוד ציונים. מה? טראמפ, מה לעשות? אמרת כבר. אני רוצה להגיד משהו על ביבי. כן, ביבי. הכי חשוב שיש לנו פה מנהיג. מהאגדות. רשמתי לפניי, ביבי. פנומן. ממש. עילוי. אנשים פשוט לא מעריכים את זה. אז אולי צריך להגיד את זה כמה פעמים. זה מצער מאוד שלא מעריכים אותו. אוקיי. רשמנו לפנינו דוד, ביבי וטראמפ. אנחנו עכשיו אחרי שרשמנו טראמפ. תודה, יום טוב. ואנחנו נעשה בסוף כמובן שיקלול מה העם פה בתל אביב רוצה לגבי הבחירות בארצות הברית ומה זה חשוב לנו ואיך זה משפיע עלינו. אבל יהיו עוד אנשים ועוד דברים ויש גם פרסומות, אז תחזרו לנו עם עוד שאלות, עם עוד ציונים. אל תלכו לשום מקום. אנחנו כבר חזרנו, משאל עם כאן, ערוץ 20, שוק הקרמל בתל אביב. בחירות בארצות הברית, כל כך קרובות, כבר הנה אוטוטו זה קורה יום שלישי, אנחנו מתרגשים ויודעים שזה מאוד חשוב, כאילו זה הבחירות שלנו, כי זה כמובן מאוד ישפיע עלינו. התוצאות שלנו, אנחנו לא יודעים מה יהיה. בואו נראה מה העם רוצה, את ביידן מהדמוקרטים או טראמפ הרפובליקנים. אשל, מה אתה אומר? אני אומר שטראמפ. למה? אני חושב שטוב לארצות הברית. כן? כן. מה אכפת לארצות הברית? אתה לא גר שם. מאוד חשוב לי. תסביר לי. ארצות הברית משליחה על כל העולם. אז אם טוב לה, טוב לנו. אני מסתכל על הטווח הרחוק, אני חושב שכן. למה הוא כזה טוב לארצות הברית ולנו? מה בקישוריו? אני חושב שהוא מייצג מגמה. מה המגמה? מהי המגמה? המגמה יותר שמרנית. אבל זה לא מקביל למה שקורה אצלנו. זה שונה לגמרי. לא אמרתי מקביל, אני לא שואל עכשיו. הפוליטיקה שלהם היא שונה מהפוליטיקה שלנו. אתה אומר שם יש משהו שיותר שמרני? למה זה טוב שמרני? שם באמת יש יש שם שמאל רדיקלי הרסני, לא דומה בכלל למה שקורה פה. זאת אומרת, פה זה שוליים... שם זה הרוב? אתה אומר, אם שם הוא לא יזכה? פה זה שוליים קיצוניים, ונגיד אומר, רוב מי שמצריך. מפגין נגד ביבי וזהו, בעצם איש אמצע, אני גם הייתי בהפגנות וזה, ושם באמת מדובר על איזו מגמה שרוצה מהפכה, בעצם מהפכה שלא ברור בדיוק לאן. אז אתה מעדיף את הקיים וטראמפ טוב לנו, אתה רוצה שיישאר ואתה מאמין שהוא יזכה גם, אני מבין. כן. למרות שהזכרים עוד, אנחנו לא יודעים, למרות שעכשיו מגיע האמת, מה אכפת לנו הזכרים, מכיר מה קורה בקלפי. תגיד, אמרת שהיית היית בבלפור בהפגנות? לא בבלפור, פה בתל אביב. איזה, מה, איזה הפגנות? אני כבר לא זוכר, לפני חצי שנה. על מה הפגנת? אני הפגנתי נגד המדיניות של הממשלה. אני לא חושב שסגר זה מדיניות, אני לא חשבתי מההתחלה שזו מדיניות, ואני חושב שצריך לפתוח את הכל.
הקורונה רק חשפה את כל מה שלא בסדר פה. היו צריכים להיות עוד שלושה בתי חולים, ואז כולם היו נכנסים פחות ללחץ. סגר זה לא מדיניות, הנה, חייבים לפתור את הסגר, אי אפשר להמשיך ככה. זה לא היה יעיל בפעם הראשונה, זה לא היה יעיל גם עכשיו. לא מאמין לשום דבר שמוכרים לי גם מבחינת סטטיסטיקות. אתה אומר, אין פה כלום, הכל בסדר, תמשיכו לחיות. לא, לא, אני לא אמרתי שאין פה כלום. יש נגיף, יש וירוס, הוא באמת קטלני, כל אחד חשוף. אבל הנזק ההיקפי הוא הרבה יותר גדול. כן. טראמפ אמרת, טראמפ רשמנו, ואתה בעדו. אשל, תודה רבה. תודה רבה לכם. אתה מכיר את ליהו? בוא נראה את ליהו. ליהו. בוא צדיק ליהו. ליהו. מה שלומך? שלום. איפה אתה בארץ? בתל אביב? כן. מה אתה עושה בחיים? סטודנט? אני הולך להפגנות בעד ביבי. באמת, למה? בצומת, בקקל, כי זה מפריע לי ששונאים אותו סתם. סתם נהגים אליו לא בסדר. אתה בעדו? כן, בטח. אז תגיד לי, בבחירות בארצות הברית שאוטוטו ביום שלישי... טראמפ. חייבים את טראמפ. תסביר, תנמק. מה, תראה כמה דברים הוא עושה טוב. הסכמי שלום עוזר לנו. מה, ביידן הזה הוא גם זה... לא יפה, אבל... תגיד. קשיש. מה הוא? קשיש. קשיש. לא חשיש. יש לו משן חשיש, אוקיי. כן, לא, הבן אדם מבוגר. כן. לא יכול לחשוק כבר, הראש לא על הכתפיים, אתה מבין? וטראמפ, בחור טוב, יודע את העבודה, יודע מה לעשות. אז הוא חייב לזכות, אה? כן, חייב. ואם הוא לא יזכה, מה יהיה? יהיה אסון, כל ההסכם... עד כדי כך? כן, באמת, מה, תחשוב, כל ההסכם שלום ילכו לפח, ביידן הזה, הוא לא יודע לעבוד. לא יודע, אה? מרחה. אתה מצביע לביבי, ואתה רואה שביבי הולך עם טראמפ ביחד טוב מאוד. כן, תראה איזה עבודה טובה. תראה איזה מזרח תיכון חדש, ראית בכל העולם, לא רק. הכל עובד טוב, חלק, ומה רע? אין על מה להתלונן פה בארץ, מה, אני מפונק? לא, קצת הקורונה, קצת שיבשה את החיים. בסדר, שיבשה בכל העולם, זה מה לעשות. זה לא שביבי הביא את הקורונה, אתה מבין? קורונה באה, כל העולם, סין, אמריקה. כולם סובלים, כולם סובלים. מה לעשות? טוב, יקרי, אין לי מה להגיד לך, אמרת דברים יפים וברורים. תודה רבה. כל הכבוד, תודה לך. אחרי ליהו, עברנו לנמרוד. נמרוד, מה שלומך? בסדר גמור, עודד, מה איתך? אתה חי בתל אביב? חי פה בתל אביב. מה עושה בחיים? יש לי עסק לסיורים קולינריים. די, מה זה, אבל יש פה סיורים עכשיו? אתה רואה את השוק. לא כך טוב. לא, פחות. מקווה לטוב. הרבה זמן כבר לא עושים סיורים? הרבה זמן, יחסית. אני מקווה, אוטוטו, שיפתחו, שיהיה קצת... השוק שיחזור ויהיה קצת יותר חי. אמן, אמן. יותר אנשים, הלוואי. הכלב הזה נושך או שאני מה לדאוג? טוב. רק אם עצבנים אותו. אני לא עצבנים אותו. תגיד לי, אתה יודע שיש עכשיו בחירות, יום שלישי בחירות עם טראמפ וביידן. אמת. פאניקה אנחנו, לא יודעים מה יהיה. קודם כל, תגיד לי, לדעתך, מי יזכה ומה, בעד מי אתה? בוא נגיד, אני לא אגיד לך בעד מי אני, אני אבל חושב שטראמפ יזכה. אני בעד ביידן, בגדול. תסביר, אבל אתה יודע מה, בגלל שראיינתי פה 2,000 איש, ואתה עם עוד אחת מתוך 2,000 אמרת, ביידן, ביידן, זה הכי מעניין אותי, למה ביידן, זה מסקרן אותי. למה ביידן? כן, למה ביידן. למה אני בעדו או למה הוא יזכה? למה אתה בעדו? למה אני בעדו? זה הכי מעניין, כי על טראמפ זה לא מעניין. מעניין אותי למה אתה בעד ביידן. למה אני בעדו? אני חושב שהדעות שלו, הדעות הפוליטיות שלו, ובעצם מה שאני מאמין בו, הוא עוזר הרבה יותר, לא קשור למדינה, לאנשים עצמן. אבל לא, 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 לא קיבלנו איזה נשיא מיוחד שהיה איתנו בקשר כל כך טוב, שהרגשנו שיש לנו איזה ידיד אמיתי שלא היה לנו אף פעם, ופתאום אנחנו כל כך רוצים שזה ימשיך, ואתה אומר, לא, שיגמר, שיחליפו אותו, אנחנו לא רוצים בו יותר. לא בטוח שהשני גם לא יהיה ידיד, זה א', זה אתה אמרת. טוב, מה שאתה, זה כבר קיים, מה יהיה, זה סיכון. נכון. לא מחליפים את מה שכבר מתוקן. תשמע, זה גם נכון. Don't fix if it's unbroken. דונלד טראמפ יודע לעשות עסקים, זה אין ספק. אוקיי, אבל סך הכל קיבלנו הרבה מסכימי שלום, רמת הגולן, יש פה את סיפור ירושלים, עם השגרירות. נכון, נכון, הוא עושה גם דברים נפלאים, אין ספק. וביידן זה סיכון, אתה לא יודע איך הוא יהיה. אתה חושב שהוא יהיה טוב. תשמע, זה הכל סיכון. אתה הולך על הסיכון. אני הולך על הסיכון. שאתה רוצה שביידן יהיה. זה, כן. זה לא ישפיע לנו ככה, זה לא יטלטל את היחסים, נחזיר את כל הסיפור, נחזור כמה שנים אחורה, לתקופת קרי. מה שהיה כבר לא יחזור.
כן, אחרי זה להחזיר הרבה יותר קשה מאשר... ועוד 4 שנים של טראמפ יעשו בלגנים פה? ו? עוד 4 שנים של טראמפ יקשו עלינו כאן? לא, לא חושב. יהיה טוב? כן. ואת אומר גם שהוא יזכה? כן. למה אתה חושב ככה? למה אני חושב ככה? זה התחושה שלי, אין לי איזה משהו מוצק. כי זה בגלל שהוא כזה משוגע והכל נראה הפוך, כמו פעם קודמת עם הילרי קלינטון. גם שם חשבתי שהוא ינצר. בדקה האחרונה הוא יהפוך את הקערה. אמת. אז קודם כל, זה סימן שהוא מוכשר האיש אם זה יקרה. חבל הזמן. זה אף אחד לא ייקח ממנו. תשמע, אנחנו אוהבים ללכת עם המוכשרים, עם הווינרים, לא? אין כזה רצון להיות עם הווינרים? לא, האמת שלא. אני דווקא אוהב את אלה... אנדרדוג. האנדרדוג, בדיוק. אתה עם ביידן. אני עם ביידן. אתה יודע למה זה כיף לי? כי כשהתחלנו את השולחית אמרו לי, אתה תלך לשאול את האנשים, קודם כל לך טראמפ, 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 אז איך התוכנית? אמרתי, אולי נמצא אחד שיגיד ביידן. אולי, אני לא נראה לי שאני היחיד. הייתה עוד אחת, הייתה עוד אחת, שרה. שרה ואתה. שרה ואני. לא נתניהו, אני מקווה. לא, שרה אחרת. נמרוד הצדיק, תודה רבה לך. תודה לך. רשמנו לפנינו ביידן, כל הכבוד. נמרוד הלך, הגיע אילנה. אילנה, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? אילנה, זה יום שלישי הבחירות בארצות הברית. שעה טובה. ביידן וטראמפ. בפאניקה אנחנו, לא יודעים מה יהיה. ולא יודעים מה את חושבת. מי את רוצה שיזכה? באמת, מי? תראה, מי בא לך? האמת היא שהטראמפ הזה, כמה שהוא משוגע, הוא סוג של ילד בסיכון. עם בעיות קשב וריכוז חמורות, ונראה לי שהתכונה הזאת אצלו היא יצרה איזשהו מרכיב מאוד מאוד יצירתי בכל התפיסה שלו והגישה שלו והדרך שלו לניהול דברים. יחד עם זאת, איכשהו ביחסים שלו עם אשתו, יש משהו שאומר דרשני, שזה לא עובר חלק. לא רק שם, גם באיך שהוא מתנהל מול קהל, כל הגישה שלו לגבי אנשים שהם שחורים. אז אנחנו בעדו או נגדו? אז תראה, לעומת ביידן שהוא שמרן, ואם הוא באמת נמנם כמו שטראמפ... נמנם קצת. כן, שטראמפ מתאר אותו, אז אני לא יודעת. מה אנחנו, טוב לנו ישראל? אנחנו רגילים להיות באזור הנוחות. באזור הנוחות זה טראמפ. אני לא בטוחה. די, באמת? כן, אני חושבת שזה זמני הגישה הזאת, זה רק בגלל החתן שלו עכשיו, זה טראמפ. בוא רגע ניקח... מי זה החתן שלו? ביבי? לא, החתן של טראמפ. את קושניר. בגלל קושניר אנחנו רוצים את טראמפ, לא בגלל טראמפ עצמו, בגלל הקשר שלו עם ביבי, עם כל היחסים של המשפחתיות ביניהם? אני חושבת שהגשר זה קושניר. דווקא קושניר? כן, כן, תוציא את קושניר מהתמונה, נראה לך שזה מחזיק? נראה לי שכן. כן, מחזיק טראמפ, ביבי? אני חושב שכן. אולי הם באותה סירה, אתה אומר? כן, חושב. אבל את בעד ביידן, את אומרת לי. את רומז לי על ביידן. אני לא אומרת. האמת היא שאני... את חייבת להגיד. אני חייבת? חייבת להגיד. כן, וואלה. למה אני חייבת? לא, זה המשחק. זה לא המדינה שלי. לא, אבל זה משפיע עלינו. זה משפיע עלינו, אבל אתה יודע... מי יזכה? היינו לפני טראמפ ונשאר אחרי טראמפ. זה ברור, איך יהיה לנו יותר כיף? איך אנחנו, אתה יודע, רוצים עזרה. עד עכשיו, הסכמי שלום, רמת הגולן, ירושלים. לא יודעת, כאילו ביידן, התקשורת עושה אותו יותר שפוי. אז את בעד השפיות? אז שבאמת זו שאלה נורא קשה. אילנה, את צריכה להחליט. עכשיו את בבחירות, יש לך שני פתקים. ביידן, טראמפ, מה את מפמש בשלשלת? וואו. מה? לא לחשוב, כאילו, לא קונים דירה עכשיו בירושלים. שלשלים פתק לקלפי. ביידן או טראמפ? מה, זה הכל השאלה. גמרת, גמרנו, סיימנו. אני יכולה לשאול אנשים? אין מה, זה אפשר לחשוב, אבל זה לא עכשיו איזה בגרות. אולי אני אשאל אנשים. לא, את, מה את רוצה? לא החלטה גורלית, זה לא עד כדי כך. לא מתחתנים. זה רק לארבע שנים. זה שואו טוב, טראמפ. טראמפ. זה שואו טוב. אז טראמפ, יאללה, את אומרת טראמפ, זה גם משהו, הוא יזכה לדעתך? יש לי הרגשה שכן. למרות הסקרים שהם נפקה נגדו. זה כמו שכולם מצביעים ביבי. בסוף הוא מנצח. כן. בסוף כמו הם מאוד דומים, את אומרת. אז לא, זה לא אומרת, ביבי הוא איש רציני מאוד. הוא חכם ו... וטראמפ לא. טראמפ אולי הוא חכם, הוא מאוד יצירתי טראמפ. אני מוכרחה לו משהו, הוא מאוד יצירתי. אבל הוא לא נורמלי לגמרי.
לא ממש, לא ממש. כנראה, כנראה. אבל לא את הצבעת טראמפ. את קודם צועקת טראמפ, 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 טראמפ. אז מה עכשיו? קודם אומרת טראמפ, אז מה? לא, אתה יודע מה, אם זאת הגישה, אז אני אלך על ביידן. יאללה! כי אני לא רוצה שאתה תוציא אותי כקוקו. וחס ושלום, חס ושלום. אז אמרת ביידן? נראה לי. אז יש לנו פה את ביידן מאילנה, ואנחנו ממשיכים, תכף נעשה שקלול מי, מה התלים חשבו, הם בטראמפ או ביידן, נעשה פה שקלול ונתן תוצאה סופית. איך אני אראה את זה, איך אני אדע את, בסוף, זה מה חשב הרוב? אני אתן לך, רונן יגיד לך הכל. טוב. חוזרים למעברון, אנחנו עושים פה שקלול, נתן תוצאה סופית, מה התלים בחרו, את ביידן או את טראמפ? מיד חוזרים. אתם איתנו, ואנחנו רוצים לתת לכם תוצאות סופיות, מה העם בתל אביב כאן בישראל רוצה או מצביע, אם הוא יכול להצביע, מי לדעתו יזכה. השאלנו אותם, אם זה ביידן מהדמוקרטים או טראמפ, הנשיא מהרפובליקנים, ואני כשהתחלתי אותו, הייתי בטוח שכמובן זה תהיה שאלה רטורית, כי ברור שכולם הגיעו טראמפ והוא יזכה, אבל תשמעו, היו פה הפתעות, ולא מעט אנשים אמרו גם ביידן, שחישבנו... היינו פה על הקסקס, ממש על הקסקס. בתוצאה הסופית, אחרי שחישבנו וראינו שיש פה כמעט איזון מוחלט, יש לנו תוצאה וההחלטה. מה רוצים בשוק הכרמל? מה לפי המשאל עם שלנו, הישיר, מה כאן רוצים ומי יזכה לדעתם ומי הם רוצים שיזכה? אז כאן בשוק הכרמל, התוצאה הסופית בין ביידן לטראמפ, זה ששוק הכרמל בתל אביב רוצים ש... הנשיא טראמפ יזכה. אבל תאמינו לי, זה היה ממש על הקסקס. הייתה פה תחרות לא פשוטה, הייתי בטוח שהתחרות תהיה קלה, וטראמפ ילך ככה, ייקח בהליכה, אבל לא. היה פה מאבק של שוויון. בשנייה האחרונה חישבנו וראינו שטראמפ ניצח בכל זאת, אבל ממש באחוזים בודדים. אז לפי שוק הכרמל בתל אביב, טראמפ מקבל את הנשיאות לעוד 4 שנים, אבל כמו שאתם יודעים, כאן לא מצביעים. והצבעות ביום שלישי בארצות הברית, צריך לחכות לתוצאות הסופיות, לראות בדיוק מה יקרה שם, ושם יהיה התוצאה האמיתית והקובעת. אז נחכה ונראה, ואנחנו ניפגש כל יום 6:30 משעה לם בערוץ 20. תודה שהייתם איתנו, להתראות.